חצי כוס מלאה, ואפשר? אני לא יודע. לא, למה לא? זה אפשרי. תראה, חצי הכוס המלאה זה יעבוד לך, אם תסתכלי רק עליה. אבל אז את כבר לא חצי כוס מלאה. זה מלאה לגמרי. כן, יפה. לכן זה לא עובד לנו, חצי כוס מלאה. כי תמיד יהיה לך את הרגע, אבל יש גם ריק. בסדר? בואי נניח שיש בזה יתרון. את אומרת, בוא ננסה להגיע למטרי. יש לך רצון לקרוא את מה שיש פה ומה שיש בחלק 2. בסדר? עכשיו, את אומרת, בוא נסתכל לחצי הכוס המלאה, שיש פה את מה שיש בחלק הראשון. נכון? בוא נסתכל השני. לא, בוא נסתכל פה על זה שיש בזה את מה שיש בחלק הראשון. עכשיו, מה זה זה נקרא חצי הכוס המלאה? עכשיו תסתכלי. יש לי עוד דוגמאות. בוא נדבר על זה. כן, עוד דוגמאות על זה. למשל, שאיזה יופי... לא, לא, בוא נסתכלי. שיש לו את היתרונות של החלק הראשון. אוקיי. עכשיו, תמיד בתוכך יש רצון גם לחלק השני. לכן את אף פעם לא יכולה, תקשיבי עד הסוף, לכן את אף פעם לא יכולה להגיד, אני יכולה לחוות שלמות מחלק א', כי בתוכך יש גם רצון לחלק ב'. עכשיו, מתי את כן תחווי שלמות בחלק א', אם כל הרצון שלך, אם כל מה שתרצי, יהיה רק את חלק א', אז תחווי שלמות בחלק א'. אני לא אמרתי שאת יכולה, אמרתי לה עיקרון. אם תצליחי להגיד, אני רוצה רק חצי כוס מים, אז היא שלמה, עם החצי. השאלה אם את באמת רוצה רק חצי. כי אם את רוצה רק חצי וממלאים לך יותר, יש בזה חיסרון. נכון? אבל היא לא שלמה, הרצון שלי. תקשיבי, כל זמן שאת רוצה יותר מדבר אחד, תמיד תרוויח חיסרון. נכון. כל דבר שאת מסתכלת, אם יש לך שני רצונות, אז תגיד, אלא אם כן, כל מה שאת רוצה יש בדבר. עכשיו, את צריכה להגיע למצב שכל מה שאת רוצה יהיה בדבר מסוים. אבל שום דבר לא יכול להיות בו, אפילו רצון אחד שלם לא יכול להיות בו. למה? למה? כי בשום דבר. בחיים? לא, שני שם. אין שום דבר בעולם שאתה יכול לחוות, כי בסופו של דבר, נגיד, זאת אומרת, אני רוצה דבר מסוים, אבל בשום דבר אין שום דבר בשלמות. אוקיי. זאת אומרת, גם אם נאמר אני רוצה רק את זה, אבל מה שאת רוצה בזה, לא יכול להיות בזה בשלמות, כי זה לא שלמות. כי לא משנה מה את רוצה, אבל שלמות אין בשום דבר, כי זה לא שלם, מבחינה אובייקטיבית זה לא שלם. אז אם אובייקטיבית זה לא שלם, אז איך אני יכולה לחוות בזה שלמות? כשאתה בא בשום דבר, אני לוקח את זה לשום דבר עוד גם. תסתכל, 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 תסתכל. רגע, תסתכל, שנייה, שנייה, שנייה. יש מחשבה, חושבת. אוקיי. המחשבה בכל שנייה נמצאת על אלישות אחרת. אוקיי. נגיד, אתה חושב שולחן, כיסא, בית, אהבה, אין אהבה. תמיד יש לך בראש מחשבות. עכשיו, בכל מחשבה, מה אתה מרגיש? לפי מה שאתה חושב. נכון. אבל המחשבה אין שום דבר שכשאתה חושב עליו שיש בו שלמות. המחשבות שרצות לך בראש, אף אחת מהן אין בדבר מושלם. ואני אסביר לכם משהו עוד יותר ברמה הלוגית. לא יכול להיות פה גם דבר מושלם. למה? כי מושלם יותר גדול מהמחשבה שלך. המושלם הוא לא יכול להיכנס למחשבה שלך. גם אם היה משהו מושלם, אתה לא יכול לחשוב עליו בצורה מושלמת. בלתי נתפס, אתה אומר. כי הוא גדול מהמחשבה. כי אתה חושב על משהו. משהו מגודר. כדי לחשוב על משהו, כשאתה חושב על משהו, זה בעצם, אתה חושב על משהו שהוא לא. אז אתה לא יכול לחשוב על משהו מושלם בראש שלך. לכן אתה לעולם לא יכול לחוות שלמות. אני קראתי, שמעת על הספר? רגע, לפני כן, לפני כן. מה יפה, תסבירי. למעשה את מין פרדוקס, אף פעם לא יבוא לי לפתרונות. זה לא פרדוקס. זה בעיה לא פרדוקסלית. זה בעיה, אין פה פרדוקס. אז תכף נגיע לשם. שמעת על הספר? שנייה, שנייה, שנייה. כן, תסבירי. תמיד נחווה חסרונות. מכיוון ששום דבר, כל עוד לא קיים כאחד, כי כל זמן שאין רק אחד בעולם, אז תמיד יהיה לו חיסרון. וגם אם יש, וגם אם יש, את לא יכולה לחשוב עליו. ואני לא יכולה לחשוב עליו כי הוא גדול מתפיסתי. כי תפיסתי פירושו ביחס למשהו. כן. תפיסתי פירושו תפסתי, לתפוס חלק מי. כן, זה נפרדות ואחדות. נכון? נכון, משהו כזה, כן. אם תצליחי בשכל שלך לתפוס אין סוף, אני חושבת על אין סוף, יש לי אין סוף, יש לי הכל. אז מה שהתכוונתי פרדוקס והשלחתי את זה על ההגדרה שלך, זה לשאול האם יש נקודה שאני יכולה להסתכל על איך שהצגת את חלק ראשון, ולהגיד, עכשיו זה מלאות עבורי.
אין לך אפשרות. אין לי? זה מה שניסיתי להסביר לך קודם, כי זה תמיד... תשתיק אותם שם, בבקשה. הלו. יפה. טוב, אני מסביר עוד פעם, זה תמיד ביחס למשהו. כשאת רוצה משהו, עצם זה, עזבי, לא אכפת לנו בכלל מהרצון. כשאת חושבת על משהו, ואת מבינה מהו, את בעצם חובה חוסר שלמות. כשאת יודעת שאת קיימת את חובה חוסר שלמות, כי את יודעת שיש משהו שהוא לא את. יפה. אז מה הפתרון? ומכאן ניתן את הפתרון בצורה קצרה. לא, דווקא פתרון ארוך, זה יותר מעניין. ולמה ניתן את הפתרון בצורה קצרה? כי הפתרון הוא מאוד ארוך, אבל לא ייכנס. אז צריך לדעת בצורה קצרה, ואחר כך נעריך בו בנפרד. הפתרון בצורה קצרה חוזר למשפט שנקרא להיות אלוהים שאתה שאלת אותי. מה הכוונה להיות אלוהים? הכוונה היא להחליף את המנגנון שיש לך בראש. אם אתה היית מצליח לחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית, אז היית מצליח לחשוב על הדבר ועל ההפך שלו בו זמני. אז אני אתך לך חרש. מה זה עוזר לך? ואז אתה יכול לחוות שלמות. למה? כי בכל דבר אתה יכול לחשוב עליו ועל ההפך שלו. אני חושב שלי קורה. רגע, שנייה, תחכה, תמתין. תמתין, בן אדם נמצא בזוגיות, הוא בחיסרון מזה שהוא לא בלי זוגיות. הוא בלי זוגיות, יפה. אבל אם היית מצליח להיות בזוגיות, וגם לרצות את הזוגיות, וגם לרצות להיות בלי זוגיות, בו זמנית בשלמות. מה? איך? רגע מורכז. גם אם היית מרוכז. מה? אם אתה תצליח, בו זמנית, לחשוב על שני דברים הפוכים. אבל קורא לי הרבה פעמים. חכה, לפני קורא. אם אתה תצליח בו זמנית, לחשוב על שני דברים הפוכים, אז זה אומר בעצם שאתה יכול לחשוב על סך כל הדברים, כי אם אתה יכול לחשוב על שני ההפכים, אז אתה יכול לחשוב על הכל. אז אם אתה יכול לחשוב על הכל, אז אתה בעצם יכול לראות ממך ספר, מצומצם, ובו זמנית לראות פה את המציאות השלמה. אם אתה מבדיל בין זה לבין החדר, אתה אומר, זה ספר, זה לא חדר. אז אתה לעולם אתה חושב שלמות. כן, אבל בכל זאת יש סוג של הבדלה. אף על פי. מה? יותר מזה, בוא נקצין עוד רגע, שנייה. אם אתה אומר זה ספר וזה חדר, אז אתה מפריד אותו מהמציאות השלמה. עכשיו, לכן אתה לא תחווה שלמות, כי כל דבר הוא לא שלם. גם אם אתה תגיד שאין הבדל בין ספר לחדר, גם אז אתה תחווה חיסרון. למה? כי אז אתה תגיד, כל דבר הוא רק שלם, אני לא רוצה רק שלם, אני רוצה גם צמצום. נכון. אבל אם אתה תוכל להיות במצב שאתה אומר, זה ספר ולא חדר, אבל אין הבדל בין זה ספר ולא חדר לבין שניהם חדר או שניהם ספר, אם תצליח איכשהו להביא את עצמך לזה, אז תמיד יש לך את הכל. שזה נדע. איך עושים את זה? התשובות בספר, בגדול בשורת המחץ היה, תבין את מנגנון החיסרון, שאומר שתמיד אתה תחווה חסר, כי באמת כל דבר יש בו חיסרון. זאת האמת, כל דבר יש בו חיסרון. אני לקח לי עשרות פעמים לקרוא את הליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן, עד שפתאום ראיתי שכתוב ששלמות יש רק לאלוהים. כאילו קראתי את זה מלא פעמים, אבל לא ראיתי שזה כתוב. כאילו לא קלטתי שזה כתוב. אז מה זה להיות אלוהים? לדעת שלכל מה יש חיסרון? להיות אלוהים, לא. להיות אלוהים, הכוונה היא שאתה יכול לחוות את השלמות שיש בכל חיסרון. לחוות את השלמות שיש בחיסרון וליהנות ממנו? כן, בשביל ההמחשה, אלוהים רוצה את החיסרון. מי רוצה שיהיה פה ספר? הראשון בשרשרת, נכון? תסתכל. מה זה אלוהים? אלוהים פירושו המציאות. להיות אלוהים הכוונה להיות הראשון, להיות העין הכי גדול, שבחוויה שלך אתה תמיד תחווה שהכל מושלם. זה הכוונה להיות אלוהים, בעיקרון. אוקיי. אולי אני אעלה איזושהי... אין, אוקיי. זה קשור לזה? יכול להיות, כן. שאלה, כן. אני למשל קרא לי שגם קשור לבנות, במקרה. אני לא יודע מה נושאים. שיצא לי לו כמה פעמים שהכרתי בנות בכל מיני סיטואציות. בוא נאמר דייטים. תתקדם בשאלה. הרגשתי בהתחלה איזשהו אתגר או רצון. לגרום לה להתאהב בי, או אשר אותי כבר. ואחר כך זה מיצה את עצמו. וכן. זה בדיוק מה שסיברתי את הכל. שזה כבר לא מעניין אותך. לא יודע למה, אבל זה קשה. אז אני מסביר לך למה.
או קרה לי, לדוגמה, האחרונה, מי ששיפלבתי עם המורה, לא היה מניח לתת את הטלפון בכלל. הצלחתי להשיג את הטלפון בהתחלה, וואלה, ו... הבנו, הבנו, מאוד פשוט. כאילו פתאום כל... תקשיב, תקשיב, התשובה היא פשוטה. תקשיבו, תשובה, ואני נהנה בזה. תקשיב, פעם, אתה יודע מה היית לפני שהיית? מה, דיבור גודם כאילו? לא, לפני הדיבור. לפני כל הגלגולים. שמעת? מה היית לפני כל הגלגולים? אתה יודע מה היית? היית אלוהים. כן? מה אתה שבת? עכשיו אני אספר. עכשיו תקשיב, אתה אומר, מה, אני אלוהים? ידיעות אלוהים? אמר, אני יכול לך תקשיב. לפני כל הגלגולים שלך היית אלוהים. עכשיו, כאלוהים יכולת לעשות מה שאתה רוצה. אף אחד לא יגביל אותך בשום דבר. לכן, עכשיו אתה היום לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה מוגבל לעשות דברים מסוימים. עכשיו, למה אתה, כשאתה מכיר מישהי, אתה מאוד מתגעגע לחוויה שאתה יכול לעשות הכל. לכן, כשאתה מכיר איזה מישהי, והיא לא רוצה אותך אפילו, או שהיא מאוד יפה, יש לך אתגר יותר גדול. אתה אומר, בוא נראה אם אני אצליח לכבוש אותה. היא למשל, פתאום התאהבה. נכון, נכון, נכון. למה? כי אם אתה מצליח לכבוש אותה, אז הוא אומר לך, יש לי כוח, אני אלוהים, אני יכול לכבוש אותה. אבל אחרי שצלחת לכבוש אותה, זה כבר לא מעניין, אתה אומר, אני רוצה את זה עוד פעם. אתה לא נהנה ממנה. פה אני לא בטוח אם אני רוצה לו, אני מרגיש ב... האמת, התחלתי לחשוב לא מזמן שאולי זה ככה יהיה תמיד, אני חייב... זה עבוד על משהו בעצמי, כאילו... אני מסביר לך למה זה קורה, אני מסביר לך למה זה קורה. אתה מנצל בחורות. אני חס וחלילה. חס וחלילה. הנה, איתה, אני אגיד לכם ספציפית, איתה. תקשיב, זה לא משנה, די, אתה לא משנה בכלל, תקשיב, תקשיב. אבל אני חסת לשכב איתי, לא משנה לשכב. למה אתה חושב שזה רע? חבר'ה לך, אנחנו באמצע הרצאה. אוקיי. אחר כך יש הפסקה, תבלבלו את המוח רגע. דיון חופשי, אבל עכשיו תרגזו. אתה מנצל בחורות בלי לגרום להם נזק, הכוונה. תקשיב, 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 תנסה להתבונן. מה הכוונה? לך יש צורך רגשי לחוות שאתה כובש, שיש לך כוח. עכשיו, אתה מוצא בחורה, או משהו, לאו דווקא בחורה, פרויקט, אתגר, הר לטפס עליו. נגיד, אנשים שמטפסים על הרים, הם מנצלים את ההרים. במה מנצלים אותו? שהוא אומר, אני עכשיו מרגיש רגשי נחיתות שאין לי כוח, אני אתאפס על ההר, אני ארגיש שיש לי כוח, ואחר כך אם יש לי ממנו אני אעבור להר אחר. להר לא נגרם נזק, ואם נגרם לו נזק זה לא נושא שיחה. בעיקרון... אין לי ממש שום רצון כזה. תתרכז. אתה לא מתרכז, אתה לא מבין מה אני אומר, לא אמרתי שיש לך רצון. לך בתוכך יש רצון להרגיש שאתה שווה משהו. וכשאתה מצליח לגרום למישהי לרצות אותך, אתה בעצם גורם לעצמך לחשוב שאתה שווה משהו. ואחר כך אתה מחפש את הפרויקט הבא, את האתגר יותר גדול. עכשיו אתה אומר, בוא נעלה את הרב, בוא נעלה את הרב, בוא נעלה את הרב. באמת שאני יודע שאני שווה משהו, בלי קשר. אבל כשהיא אומרת לך שאתה שווה משהו, אתה עוד יותר שווה. האמת שיכול להיות שזה איזשהו אתגר מאוד. זה מה שאמרתי. אבל אתה...